תוכלו לראות יותר טוב. גבירותיי ורבותיי, הרשו לי להציג לפניכם את מחזמר הריאליטי ההודי, תלת מימדי, הראשון שנעשה אי פעם. המחזמר באוואטאר. קבלו את אנשי תחום TMW. ברשת הודו, רווק מבוקש ושמו באוואטאר. באוואטאר כבר הגיע לגיל 22 וטרם מצא שידוך. ערב אחד פתחה אמו של באוואטאר טלוויזיה וראתה תוכנית שעשויה להתאים לבנה. קבלו את באוואטאר. אמא שלך מנסה למצוא לך שידוך כבר הרבה הרבה זמן ולא מצליחה. יש לך מושג למה? לא כל כך יודע, אבל לא נראה לי קצת, לא נראה מה טוב, כמה זה? בשביל זה אתה פה באוואטאר. אנחנו נכיר לך היום 4 קלות פוטנציאליות, ומעניין אתה תוכל לבחור אחת שתהיה הקלה שלך. באוואטאר, תרשה לי להכיר לך את הקלה הראשונה לערב. אתה רשאי לשאול אותה שאלות ולתת לה ורד, ולדעה והיא תמצא חן בעיניך. ורד מאיזה תחום? תודה רבותיי, קבלו את המועמדת הראשונה, צ'יקן טיקה. Thank you.
קולחת, אני מצטער להפריע. בבתא ובחודנת שפעתי, אני רוצה לספר לכם, לשניכם, שההפקה הכינה לכם הפתעה. הפתעה? איזה הפתעה? אתם יוצאים עכשיו לטיול רומנטי על סוסים. אוו, טיול על סוסים, איזה רומנטי, איזה כיף. איפה הסוסים? סוסים? צ'ורי צ'ורי אמבריס, לשמור על פתיחות.